ישמחו זכאים, ישמחו חסידים, ישמחו טהורים בשמחת התורה. כמה אנחנו חייבים לרבי משה בן יעקב אדרהן, שבמאה ה-17 בכלל היה אב בדין במקנס, ומשם הביא את הפיוט הזה לכל עדות ישראל, והיום אנחנו משתמשים בו. איזה לחן ניגענו עכשיו במקם סבא? במקם סבא זה הלחן של יהודי העיראק, מקביל לשיר בבקשות של יהודי חלה באורו שירו שירה הילד אהבים. אורו שירו שירה הילד אהבים. את הלחן המפורסם של יהודי מרוקו, סוכה ולולב. סוכה ולולב לעם סגולה, יחד ירנו יסותלה. סוכה ולולב לעם סגולה, יחד ירנו יסותלה. אל ממצרים גאלנו, דיבר עוד קודשו ישמיענו. ענן כבוד יקיפנו, לארבע רוחות מתאו מעלה. סוכה ולולב לעם סגולה, יחד ירנו טוב, עוד לא הצגנו אותך, הרב שלמה סייד נחמיאס, ברוך הבא, לשמחה. חג שמח, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לססון. לססון, תזכה לשנים רבות, כל הברכות כולן. אבל כלסנה. אבל כלסנה. זה מה שאומרים אצל יהודי סוריה, שכל שנה יהיה ככה. בעזרת השם. אז מי שלא מכיר, רב שלמה נחמיאס, פייטן, חזן, חזן של בית הכנסת שאנחנו מצלמים בסוכה שלו, משכן יוסף בירושלים. פייטן שמשתתף בפרויקטים רבים, ביניהם פרויקט חיבת הפיוט שגם נדבר עליו, פרויקטים נוספים, מורה, מרצה, מלמד, ואתה איתנו כאן היום בתוכנית מיוחדת לכבוד חג הסוכות לערוץ 7, שאנחנו רוצים היום לספר בפעם הראשונה איך אפשר לעשות הלל בלי שירים של קרליבך ואשכנזים, רק הלל ספרדי ירושלמי. והיום אתה מלווה גם בקנון שאתה מנגן בו, במילה אחת, מי שלא מכיר, אני לא יודע אם יש כבר אנשים שלא מכירים, כי היום כל הופעה מי שיירי בו ועד חנן בן ארי, יש קנון על הבמה, שזה לא היה לפני... זה אחד הכלים המרכזיים בתזמורת הערבית. תראה אותו למצלמה רק. זה קנון שהכין אותו אליהו אביחזר מההתחלה ועד הסוף, קנון נהדר. כמה מיתרים יש בו? כ-70 פלוס מיתרים. הנמוכים, הגבוהים, עד הקצרים ביותר, שזה הכי גבוהים, ונגנים בשתי ידיים. פה למה יש ברזלים שקוראים להם מנדלים או עורה בערבית, שהם, המטרה שלהם להגביה מעט ולמתוח את המיתר, או ההפך, להנמיך ולהחליש אותו. לא מספיק שיש 70 מיתרים, וזה מוסיף דיאזים ובמולים. צריכים עוד... כן, ודאי, כמו השחורים בפסנתר, אז זה פה.
אתה צריך תוך כדי נגינה לשחק ולהזיז. ואתה מנגן עם, תראה לי ציפורניים כאלה של... זה מפרטים, ששמים אותם בין טבעות מסביב לאצבעות. כמו שאמרנו, סוכה ולולב, אז נעשה איזשהו משחק קטן. אני אגיד לך שיר אשכנזי, חסידי, לחג סוכות, ואתה תגיד לי פיוט ספרדי. ושמחת בחגיך. סוכה ולולב. סוכה ולולב. הרחמנו יקים לנו. יעד סוכה דוד תקים. אתה יכול להגיד שוב, סוכה ולולב בלחן השני. סוכה ולולב בלחן נוסף. בלחן השני. בקיצור, יש המון המון שירים אשכנזים לחג סוכות ולספרדים. כולם מכירים את סוכה ולולב. יעד סוכת דוד זה פחות מוכר, וגם, אבל, וגם לחן פשוט. יעד סוכת דוד תקים, כמו יום השבת אין כמור. אתה רוצה לשיר לנו רגע בית אחד? זה השיר השני של חג סוכות, לספרדים הפיוט. בסידורים, לפחות מה שאני רואה בכל יעקב, מופיע תל כביר, שאני לא יודע מה הקשר שלו, אולי אתה... יש עוד פיוט, חנון רחם על ים ידידך, שמוזכר בו, יצאו מים חיים מירושלים, שזה מזכיר את ההפטרה של חג הסוכות, שביום הוא יצאו מים חיים מירושלים, חצי המלא ים הקדמוני, חצי המלא ים הערבי. אבל הקשרים קלושים, למה אין, כמו שיש פיוטים, אני יודע, לחג פסח ולפיוטים של ימים נוראים, למה חג סוכות נעידר מכל האירועים ומכל החגים בספר הפיוטים? יש עוד פיוט בן דורנו, שיוציא אותו משה חבושה, נעים זמירות ישראל, אלי חסרר, פיוט שלם שכתב אותו מאיר מזוז, על שמחת בית השואבה. אצל האשכנזים זה יותר על פסוקים. הרחמן יחזיר לי על סוכת גדע, קיקים לי על סוכת דוד הנופלת, שבאו שפיזים, ושמחת בחגיך. פחות פיוטים שחברו אותם פייטנים משוררים שכתבו פיוט. זה פחות מצוי אצל האשכנזים, באופן כללי, בטח גם בחג הסוכות. אבל אצלנו זה ממש פיוט שאדם צריך לכתוב אותו מלא. אז נכון, אין לנו הרבה, אבל יש לנו טוב, כמה. טוב, עברו מאות שנים, לא מצאו מישהו שיכתוב חוץ מרבי משה בן יעקב שדיברנו עליו. יש עוד כמה, אבל הם פחות מפורסמים. סוכה ולולב אפשר להגיד שהוא המפורסם ותפס הכי הרבה עדות. אז אפשר לצאת בקריאה לפייטנים ולחזנים. בהחלט. תוציאו לנו פיוטים כלילים לחג הסוכות. שמחת בית השואבה, שבעה ימים ארקדות והופעות וזה, ואי אפשר למחזר שוב ושוב את אותם... שיהיו שירים קצביים, מילים קליטות, על מנת שכל, שיהיה נחלת הכלל ויתפוס בכל סיבור הספרדי לחד, לכל סוגיו. רבי שלמה, אז דיברנו על פיוטי חג סוכות, ואני חושב שיש עוד תחום שאנחנו הספרדים, קצת חסר לנו בו את האמירה שלנו, ויש איזה חוסר שזה, אני מדבר על ההלל, שאנחנו רואים בכל אחד מימי חול המועד והחג, וראשי חודשים וכו', שאתה יודע, אשכנזים יש להם, ברוך השם, גם שירים של קרליבך, וגם שירים אחרים, ואצלנו... עוד חכי הניתני, אנחנו כולם מכירים, עוד חכי בביד, או באג'אם. עוד חכי הניתני. אני לקראת עוד ירוץ. כן. ולעומת זאת, שאר הקטעים, אז כל פעם איזה חזן מביא איזה קטע שהוא מצליח להלביש, והקהל לא מכיר. אני יודע שלפני כמה שנים הייתה איזו יוזמה, להקליט את ההלל בנוסח ספרדי, ספרד ירושלים. פנו אליך, לא יודע מה קרה אם זה בסוף יצא לפועל או לא. יצא לפועל, אבל... אבל הכנת את הקטעים. אז אולי עכשיו נרחיב... קודם כל מצאת מקום חרפתנו, או מצאת מקום חסרוננו, כי יש לנו באמת מה ללמוד מהאשכנזים בנקודה הזאת. האמת היא שיש קהילות יהודי סוריה בחוץ לארץ, כן, נשארים את ההלל, יש להם לכל מקם, שירים, אבל שוב, לא כמו אשכנזים ששרים מתחילת ההלל, אלא בעיקר, מי הודו להשם כי טוב, כי לא מחסדו במרנה ישראל, מן המצר את כולו, ואז עוד אחד, כי אני תניה, נה השם הושיענה, ברוך הבא בשם השם. שם בדרך כלל הקטעים שהיו מנגנים. ואלו מנגינות ידועות שהם מלבישו, או שהם מלחינו ממש את ההלל? לא, מנגינות שמלבישים בדרך כלל על ההלל, לא מנגינות מולחנות מיוחד להלל, אלא מלבישים שירים שהקהל מכיר. אנחנו עושים את זה גם פה בארץ, אבל צריך להכניס את זה יותר, להנחין את זה לציבור.
יש ביקוש, כמו שאמרת, מהציבור עצמו. שמענו זה מתוך הציבור, שברוך השם עושים הלל בחגים, הלל אשכנזי בכמה מקומות, בשמחה ושירים וכלי נגינה בלא מספר, ובשמחה גדולה מאוד של אנשים, אבל הם מרגישים שהם מגיעים לבית כנסת הספרדי בחגים, פתאום זה נראה להם יבש. וחסר להם. אז אני כן מנסה לעשות את זה, להכניס להם שירים, אבל צריך לה כדי להנחיל את זה לכלל, להעביר את זה לכולם, להקליט את זה. הנה, אנחנו עכשיו בהופעת בכורה, הלל הירושלמי, לא נעשה את כל ההלל, אבל נעבור ככה קטע קטע ונראה, נשמע את ההמלצות שלך. בכבוד. למנגינות הספרדיות. טוב, בבקשה, הנה הלל מתחיל, הללויה ללו עבדי השם, תגיד מה אתה שר ומה לא. מקם עג'ם. אני מתחיל מהבית השני, בצאת ישראל ממצרים. בבקשה. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לא עז, היית יהודה לקודשו, ישראל ממשל אותם. הים רעב הינוס, הירדן יסוב לאחות. תצטרף אליי. הערים רקדו חילים, גבעות כבני צאן, מלך הים קיטלוס, הירדן יסוב לאחור. הערים תרקדו חילים, גבעות כבני צאן, מלבנון חולי ארץ, מלבנון יעקב, הופכי הצור הגמרים, חלה משלמיינו מים. מה המקור של הקטע? זה המנון מצרי שהולחן בשנות ה-30, על ידי מלחין גרמני, שהלחין אותו בשביל מצרים, וזה הפך להיות אחד ההמנונים של מצרים ב... שנות ה-30, אם אני לא טועה. אז זה הפך להיות נחלת הכלל, אשרי העם שכך לו, בהוצאת ספר תורה, הפחות פה בארץ. זה הפך להיות מאוד מאוד פופולרי, שכולם חושבים שזה המגינה מולחנת על אשרי העם שכך לו, זה הלבשה של המנון מצרי. חידשת לנו שהמקור הוא משנות ה-30, המנון מצרי. לא לנו השם, אתם בטח ממשיכים בחזנות. חזנות רגילה. ומה הקטע הבא? השם זכרנו יברך? כן. בבקשה. אדוני זכרנו יברך, יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך יראה אדוני הקטנים עם הגדולים, יוסף אדוני עליכם, עליכם ועל בניכם, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה. אמרת לבית, זה לא... נכון, אני מסכים, אבל דווקא מהג'ם הזה שעשינו מקודם לבית, זה מעבר יחסית קל. קטע הבא שיש לנו, מה אשיב להשם? מה אשיב אני? לפני כן אהבתי כי ישמע השם, דווקא זה מתאים לקטע חזנותי לאט לאט, והחזן יכול להתאים את המקם שהוא רוצה למאשיב להשם. מה שאני הצעתי אז למאשיב להשם, חיפשתי מגינות שיתאימו לכלל הציבור, שהציבור מכיר אותם ולא דברים חדשים. אז מאשיב להשם, אז בזמנו ערכתי את זה עם ציון בדי, ישבנו קצת לנסות לחפש את הדברים שיתאימו עם עיבודים. אז מאשיב להשם רצינו לעשות, אמנם במקם החיג'אז, את עץ הרימון, שזה מגינה מאוד מאוד מפורסמת בציבור הספרדי ובציבור הכללי גם. וזה יתפוס לדעתי מאוד מאוד חזק. ככה זה יוצא. משיב לאדוני כל תגמולוי עליי, כוס ישועות אשם שאדונה איך נדרה אדונה אשלם נגדנה נגדנה לכל עמו. וחוזר, חוזר על עצמו. הללו את השם. הללו את אדוני כל גויים, שבחו לא סביר.
כוס. כל העמי צור מה שמוכר כצור משלא אכלנו. כן. מגילה מאוד יפה, שקטה ועדינה. הודו לאדוני כי טוב. הודו לאשם כי טוב. אני הייתי עושה מה שרגילים, אבל אני אוהב לעשות את המגינה שמוכרת אצל החלבים, אולי גם אצל הטורקים, וזה בנעוונד. הודו לאדוני כי טוב והקל עונה כי לעולם חסדו יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו יאמרו נא בית אהרון והקל עונה כי לעולם חסדו יאמרו נא יראה אדוני כי לעולם חסדו מן המצר, או להמשיך למקם נעוונד, או לעבור למקם עג'מה יותר מוכר. טוב, ועודך כעניתני. עודך כעניתני זה נתון לחזן, נתון לחזן לבחור מה שהוא רוצה. זה המוכר. ויש את המפורסמים. עודך כעניתני עצמות עושים ברוך הבא בכל עוד בלב בשם השם ויש לך עוד רעיון לסיום כן ציון בדי אז המליץ שיר של פריד אל אטרש מאוד מאוד חמוד יזוהר תן בתחני בערבית זה יזוהר תן פי חיילי ברוך הבא בשם אדוני ברכנוכם מבית אדוני ברוך הבא בשם אדוני אנחנו חמד בית אדוני אל אדוני היה לנו ישרוך הגבעבותים עד קרנות המזבח אל אדוני והיה לנו ישרוך הגבעבותים עד קרנות המזבח אלי אתה ועודקה אני משאיר את זה לפעמים רוצים לעשות אלי אתה ועודקה נמשיך את השיר, מעולה ולפעמים כמו בסוכות יש עוד אולה שהם כבר נענוע אז אפשר לעשות מגינה אחרת אלי אתה ועודקה קצרה ביותר או לעשות משהו אשכנזי אלי אתה זה היה, אנחנו נותנים להם קצת אשכנזי זה אנחנו יודעים לעשות, אבל בשביל מה הבאנו אותך? אבל בסדר, אז יש לנו הלל שלם. אפשר לעשות הלל שלם שכל הקהל שר.
והכל מנגינות משלנו, מזרחיות. אפשר גם לשלב עם אשכנזים. אנחנו גם בעד שילובים, אבל אם רוצים לעשות הלל ספרדי, אין בעיה. אפשר לחלוטין, כל הקהל השיר יחד, וזה משהו שצריך להכניס אותו עכשיו הדבר היחיד, הדבר היחיד שנשאר לנו להתמודד איתו, זה הפרצופים של כל הקהל שרגילים שמריצים הספרדים את ההלל, ועכשיו יש להם מנגינה לכל דבר. כן, אבל בחגים, בחגים לא מריצים את ההלל, מריצים את ההלל בימי חול, בראש חודש, כדומה. בחגים יש קצת נחת, בהתחלה הקהל קצת מתלבט, להצטרף, לא להצטרף, מה קרה, אבל לתוך כמה בחגים בודדים, הקהל כבר נמצא בפנים, שר, וכולו מחכה לזה בחיליון העיניים שיגיע הליל הזה, עד כדי כך. נתחיל בליל פסח. אז הרב שלמה, אז עברנו על סוכות, אנחנו גם ערב שמחת תורה, אני רוצה לגעת איתך בקטנה, בדיוק רוצה, יצא קליפ של חיבת הפיוט, פיפה. שאנחנו משתמשים בו של שמחונה, שמחונה ושמחת התורה, אולי נראה כמה קטעים ממנו. ישמחו זכאים, ישמחו חסידים, ישמחו דהורים, בשמחת התורה. ישמחו ישראלים, ישמחו כהנים, ישמחו לויים, בשמחת התורה. ישמחו מלאכים, ישמחו נשיאים, ישמחו סופרים, בשמחת התורה. זה ביצוע שבוצע במקם חיג'אז. שמחונה, שמחונה, בשמחת התורה. אבל הביצוע המוכר יותר הוא בסיגה. שמחונה, שמחונה, בשמחת התורה. אני חושב שכל הפיוטים כמעט של שמחת תורה הם בסיגה. יש לנו הללויה, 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 עבדי. כולם. שמחונה, לא שמחונה. לא כולם, כמעט אלי, כולם. אלי, אלי, למה? מפיאל כמובן. מפיאל זה בעג'ם. קירי רם. אבל כמעט כולם בסיגה. המון המון פיוטים, אג'ם, סיגה, פה זה חם. גם קירם זה בסיגה. קירי רם, קירי רם, על יד משה בן עמרם. יש לחן בגרקה. קירי רם, קירי רם, על יד משה בן עמרם. של איזה עדה זו? בבלים. כן? בטוח? תכתוב בחיבת הפיוט, תשמע. ככה תקלטת את זה אז? כן. והם אמרו לך שככה זה בולים? זה הנחן. בכל מקרה, יש לנו אז לשמחת תורה המון המון פיוטים וביצועים, ופה אני רוצה... יש גם בשמחת תורה קצת ביית. כן. נכון, יש. אבל מה שאני רוצה להגיד, שכל הפיוטים שהזכרנו אותם כאן, ועוד המון פיוטים, נמצאים בפרויקט חיבת הפיוט שאתה משתתף בו. גם אני משתתף בו, ועוד המון המון פייטנים, חזנים, אפילו לא רק ספרדים, שהיה אברמסון, אביו מדינה, גם בתימנית יש. נכון, גם מרוקאי. תכף יש אומנים גם שאני לא יודע אם אני יכול להזכיר אותם, אבל מאוד מאוד גדולים שמשתתפים. גם דוד דאור ואומנים רבים. בעצם הפרויקט הזה בא לאחד מאות פיוטים, אני חושב יש קרוב ל-200 פיוטים, בספר שנקרא חיבת הפיוט, שהוציא מרכז חיבה מיסודו של רשות אליהו גבאי. אליהו גבאי. מגיע לו צל"ש על זה. אליהו גבאי ומכון זלמן שזר, בשיתוף מכון זלמן שזר, משרד התרבות, יוסי אוחנה, עוד הרבה אנשים טובים שעובדים על הפרויקט הזה, שהפרויקט הזה בא לרכז פיוטים מכלל עדות ישראל. יש שם אמנם נתח נכבד ליהדות בבל, אבל יש שם גם מחלב, תימן, אשכנז, מרוקו. המון המון סגנונות, המון המון ביצועים, וכל הביצועים בהרכב של נגנים ועם קליפים יפים, שהמטרה היא להוציא את כל הפיוטים האלה בקוד QR בספר חיבת הפיוט שיצפס מהדורה שנייה, ואפשר בעצם לסרוק את אתה רואה, פותח פיוט, אתה לא מכיר את הסורק, שומע ביצוע. נהדר, פשוט נהדר. אין תירוצים, רק לשבת ללמוד את הפיוט. גם אתה השתתפת בפרויקט הזה. אני מלא תודה רבה למרכז חיבה, לאליהו גבאי ויוסי אוחנה, על הזכות שנתנו לי להשתתף בפרויקט הזה, שכולו הנאה אחת צרופה. ממש. הילדים שלי בזכות זה יודעים את הפיוטים, אנשים שאני מכיר אותם לומדים את הפיוטים. כל פעם שאנשים אומרים חיבת הפיוט, חיבת הפיוט, חיבת הפיוט, זה פשוט פרויקט נהדר. אז זה נמצא ביוטיוב, אפשר לחפש חיבת הפיוט ולצפות. ומי שעוד לא נרשם מנוי, שירשם מנוי לערוץ, שכל פיוט שיצא ישר יאכל אותו בלי הפסקה. אז אנחנו נסיים, הרב שלמה, אני נהניתי מאוד איתך. תודה רבה גם אני. שיהיה מודים בשמחה. ובאווירת שמחת תורה, שמיני עצרת,
ארומים לך, ליטה בודשים לך, איתה רומם ואיתה עלל. לעיר ציון על קודשך, שם נשמח ונעלה. ביום שמחה, אשבך לאדוני בפה מלא. לעיר ציון על קודשך, שם נשמח ונעלה. חג שמח. חג שמח ומבורך.